ירושלים גדלה, המים שהיו בגיחון ובבורות לא מספיקים, וצריך להביא מים ממרחקים כמו שבעולם הרומי יודעים לעשות היטב, ואז בונים אמות מים לירושלים. האמה הזו יוצאת מבריכות שלמה. בריכות שלמה הם לב המערכת, נמצאים כ-10 קילומטרים מדרום לנו, ואנחנו כאן בתוך האמה המתפתלת ממש כמו נחש, מנצלת ושומרת על גובה, חושפים קטע של 300 מטרים ממנה בעקבות עבודות הבנייה לטובת הבנייה בגבעת המטוס. הפרויקט הזה, חפירת הצלה, מטעם עיריית ירושלים, חברת ערים היא היזם, והנה כאן אנחנו בתוך האמה, כאן במופע יוצא מן הכלל של האמה המאוחרת שאנחנו מייחסים ללגיון העשירי פרטנזיס, והוא משפצר ובונה את אמות המים מחדש לירושלים. נראית כאן האמה, אנחנו קוראים לה אמת היו, היא זורמת ממש לידי, עם קירות התמך המסיביים האלו לכיוון ירושלים. אנחנו מוציאים מטבעות מתוך הטיח וחרסים ועושים הכל סטרילי כדי לקבל ולהוסיף נדבך מידע חשוב על מפעל המים האדיר הזה, שהיה מפעלי המים הגדולים ביותר בארץ ישראל באותם ימים, במיוחד לירושלים בירתנו.